שלום, אני ליאורה גרינהאוס, אני מטפלת זוגית ותיקה, שמזמינה אתכם ליום שהוא מתנה לזוגיות שלכם. ביום הזה אתם תרכשו כלים מאוד מיוחדים לדבר אחד עם השנייה בצורה כנה, בצורה פתוחה, להבין אחד את השנייה מאוד לעומק, ובאמת להעמיק את תחושת הביטחון שלכם בקשר הזוגי. לא תמיד אנחנו יודעים לדבר את עצמנו בצורה פתוחה, בצורה כנה. אנחנו לא תמיד יודעים להבטיח שהשני יבין אותנו. אנחנו לא תמיד יודעים לדבר את הרגשות שלנו, או לדבר בצורה אסרטיבית, שהיא לא צורה פוגעת. אז ביום הזה אתם תקבלו את כל המיומנויות האלה, כדי להעמיק ולהרחיב ולהעצים את הקשר שלכם. היום הזה מתאים לכל זוג. זה יכול להיות זוג שרק החליט להתחתן, זה יכול להיות זוג שחי הרבה מאוד שנים ביחד, זה יכול להיות זוג שהוא בזוגיות שנייה, באמת מתאים לכל זוג. היום הזה הוא יום פרטי, רק אתם ואני, הוא מתקיים בהרצליה, בקליניקה שלי, ואני מזמינה אתכם ליצור איתי קשר 0528-334457.